ברוכים הבאים לפודקאסט דליה. זו סדרה של מפגשים עם האנשים המופלאים מקהילת הסטודיו שלנו. בכל מפגש הם יחלקו איתנו מהידע, מהתובנות ומהתרומה שלהם לקהילה. יש להם תחומי עיסוק ועניין מרתקים ביותר, ושווה לנו להקשיב להם. אני שרית, אני בת 50, השנה חגגתי 50, ואני, חוץ מזה שאני מתאמנת פה כבר משהו כמו 8 או 9 שנים, לא יודעת, לא ספרתי. אני גם השכנה של דליה, אני גרה פה ממש קרוב. וגדלתי בבית שבישלו בו, אוכל בריא, אוכל פרסי, טעים, מבושל, עם המון המון ירקות, ובלי שמן בכלל. בלי שמן? בלי שמן. פרסי זה לא. פרסי זה לא שמן. אורז זה בלנקול את חתיתה. כן, אז אמא שלי עשתה את זה עם מעט, פחות זה, אבל באמת גדלתי בבית שאכלו בו תזונה טובה, ותמיד התחברתי לנושא האוכל. אני אוהבת את המטבח, אין לי בעיה, אני אוהבת לבשל, אבל כן, הקריירה שלי בתחום בכלל ההייטק, אני אחראית לניהול פרויקטים בחברה שעושה פרויקטים שונים ומגוונים, אבל לפני 7 שנים החלטתי שאני רוצה ללמוד את זה בצורה קצת יותר רצינית, כי גם חשבתי לעשות הסבה, גם חשבתי על זה שאולי אני רוצה לעשות משהו אחר, כי תמיד חברות שלי אמרו לי שאני מאוד טיפולית, וכאילו מבחינתי תזונה זה גם סוג של טיפול, והלכתי ללמוד, למדתי תזונה טבעית לאורח חיים בריא במכללת טילטן, שזה שלוחה של בר אילן, ומאוד מאוד מאוד נהניתי מהלימודים. אבל גם עבודה בהייטק היא מאוד ככה, מאוד בסך הכל טובה, עם כל החסרונות, אבל גם יש גם יתרונות והמון סיפוק. אז בינתיים אני ככה, את התזונה שלי עושה לאנשים הקרובים אליי, ולחברות ולכל מי שרוצה, אבל כן ראיתי שכאילו, דברים עובדים, כאילו ראיתי שפתאום, קודם כל שיניתי בעקבות הלימודים, עוד יותר דייקתי את התזונה בבית, וגם ראיתי שכאילו, דברים עובדים, כאילו, הילדים שלי, נגיד, לא חנינו בקורונה, ואני מאוד מייחסת את זה גם לתזונה שיש בבית. לא חולים בשפעת, טפו, חמסה. כאילו, אין אצלנו מחלות ויראליות כמעט בבית, ודברים כאלה, וכאילו משהו שנורא רציתי להנגיש לכם, כי אני באמת מאמינה בזה. זה לא רק התזונה, כן? אני תכף אדבר על זה במצגת, אבל כן, נורא רציתי להנגיש את זה לאנשים שהם יקרים לליבי פה בסטודיו. וזהו, וזה גם כאילו, וגם כל העניין הזה של גיל 50, שבו אתה חווה איזשהו שינוי של זה שאתה הרבה יותר קשוב לגוף, הגוף והנפש, אתה מאוד מאוד מרגיש את השינויים שיש לך בגוף והנפש, ואתה יודע יותר להקשיב לגוף, זה גם כן חלק ממה שאני עוברת, וכאילו, זה משהו שהוא גם כן בעיניי בסיס לבריאות ומערכת חיסונית טובה. זהו. אז אפשר להתחיל מבחינתי. כן. אז אולי לילך תחבי את האור שנייה במזבח. אנחנו נעצום שנייה אחת עיניים, תחזיקו, זה התגלה לכם כי יש לכם תמר, אז תשים את הכוס יין בצד, ורק תרגישו את התמר שיש לכם. אז תעצמו שנייה אחת עיניים, ופשוט תגלגלו קצת את התמר, את הטמפרטורה שלו ואת הטקסטורה שלו. אולי פעם הראשונה בחיים ששמתם לב לטקסטורה של תמר, הוצאנו כבר את הגנים, ואז תקרבו את התמר לאף ותריקו אותו. אולי יש לו ריח? אולי שזה ריח מתוקתק?
רגע אחת פשוט תחשבו, בואו שנייה אחת, אנחנו באמצע מדיטציה. אנחנו נשאיר את זה אם אפשר, שתיכנסו מלמטה. אז אנחנו נעשה שנייה אחת, נהיה בקשר, נעצום עיניים שנייה אחת, ורק תריפו את התמר, ותרגישו את הטקסטורה למי שנכנס, ואולי תחשבו מאיפה זה הגיע, וכמה עבדו על זה, וכמה השקיעו, כדי שזה יגיע אלינו, ובנוסף לזה שזה הגיע אלינו, אנחנו גם אולי איזה רגע אחד של הכרת תודה, שיש לנו מזון על שולחננו, ושיש לנו פרנסה כדי להיות מסוגלים לקנות ולשלם לחקלאי שגידל אותו. ואז תכניסו את התמר לפה, ורק אל תלסו עדיין, רק תרגישו את הטעם, תגלגלו אותו בתוך הפה. אני מבקש להיות בוויפאסנה ללא דיבור. וככל שהוא נמס, לאט לאט תבחין בטקסטורות, בטעמים, במרקמים. איפה אתם חשים את הטעם, באיזה חלק של הפה? בחטא, מאחור, מקדימה. תקחו כמה דקות להיות איתו. שרו בעיניים עצומות, ממש בהכרת תודה על מזון שיש על שולחננו, על המבחר הגדול שיש לנו מכל העולם שמגיע אלינו, על אנשים שעוסקים בכל כך הרבה עבודת כפיים שבזה, כל דבר כזה יהיה חלק ממזוננו. ואיך אפשר לקחת את המזון כחלק שמחבר בינינו, סביב השולחן, מעניק לנו בריאות ואנרגיה, ואת כל המרכיבים שאנחנו צריכים. ואם אפשר לקחת את זה לחיי יום, וכל פעם שאתם מכינים לעצמכם צלחת, לקחת כמה דקות של מדיטציית מזון, להסתכל על הצבעים, על הריחות, על הטעמים, לחשוב על אנשים שעמלו כדי שזה יגיע לכם, להגיד תודה על זה שיש לכם פרנסה, לקנות מזון. לנסות שכל מזון שאתם אוכלים, יהיה בו שמש, ומים, ואדמה, ורוח. לא דברים של אתמול, אלא דברים טריים מהרגע הזה, כמה שיותר נע, כמה שיותר חי, כמה שיותר קרוב לטבע. לשים לב שאתם קונים מזון שהוא מזון שהחקלאים קיבלו את הכסף בהוגנות ולא נוצלו בשום מדינה. ולקחת את הצלחת שלכם בכל דבר שאתם עושים בחיים, להיות יותר קשובים בתשומת לב, לריחות, לטעמים, לאנשים. שים את הידיים במגע ליד הלב, ניקח נשימה עמוקה, נשאר שנייה אחת בעיניים עצומות בשקט, שיחבר בינינו רק השקט, לשאיפה עמוקה ולשאיפה. כשנפתח עיניים, תרגישו כאילו בפעם הראשונה, טעמתם, ראיתם, חשתם, וכשאנחנו אחר כך בליווי שרית נטעם כאן דברים. שימו לב, סליחה, מפריע לנו כאן איזה רעש. רואי? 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 איפה? הוא נושא, בסוף נושא, שום דבר אחר לא. נשמת. רק אנחנו קצת מנסים להיות בשקט. אני אלך, אני לא...
לא, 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 רק רצינו שקט. הכל בסדר. אתה לא הולך לשום מקום. לחיים טוב. זה יעשה לנו מלא רעש. מכך שהיא פעם מורכב, ובאמת, קודם כל, נהיה בהכרת תודה, שזה הערב הזה. קודם כל, לשרית, שנזמה את הערב, ואמרה, זה מה שאני רוצה לתת מתנה לכם. ולכל טעם וכל ריאה. וזהו, הבמה עכשיו של שרית, שהכינה לנו מצגת ועוד כל מיני דברים כאן. מה זה המערכת החיסונית שלנו בגוף? מה היא בעצם עושה, אוקיי? יש לנו כל מיני, בעולם יש כל מיני חיידקים, וירוסים, ובעצם המערכת החיסונית מגנה עלינו מפני חיידקים, וירוסים. במידה ואנחנו חולים, היא גם עוזרת לנו להתאושש מהמחלה, ולרפא את הרפמות ולחזור לאיזון במהירות. היא גם עוזרת לנו לזהות תאים משובשים, כמו סרטן ודברים כאלה של כל מיני שיבושים שיש לנו בגוף, והיא שומרת עלינו לפני רעלנים וזיהומים. ולכן היא כל כך חשובה. יש 3 מערכי הגנה של הגוף, של מערכת החיסון. דבר ראשון, חיצוני. כל באף, הריריות, השערות הקטנות באף, העור שלנו גם כן מגן בפני תוקפים. זה ממש כמו צבא. המערכת החיסונית ממש עובדת כמו צבא. היא צעד ראשון מבחוץ, כל העור שלנו והריריות וכולי. צעד שני זה תאי דם לבנים שממש בולעים את החיידקים, את הווירוסים, מה שהם מסוגלים ברקמות. והקו השלישי זה בעצם הקו של הלימפוציטים, שבעצם יוצרים זיכרון חיסוני לטווח ארוך. אנחנו יודעים שילד, שפעם ראשונה שהוא הולך בגן, מה קורה? השנה הראשונה קטסטרופה, או יותר בבית מאשר בגן. ולמה? כי זה פעם ראשונה שהוא נחשף לכל כך הרבה ילדים אחרים, שמביאים איתם גם כן כל מיני מחלות. אבל לאט לאט, ברגע שהוא נחשף לכל מחלה ומחלה, הגוף מפתח מערכת חיסונית, שיודעת כבר, שמכירה את החיידקים האלה, ויודעת גם להתגונן מפניהם. התל, זאת האישה הכי מבוגרת בעולם כרגע, שחיה. רציתי להגיד שכאילו הבאתי את המקום. כמעט קולדם. כן. אז חוץ אנחנו נדבר פה על תזונה וכולי, אבל אני גם למדתי ריקולילינג, שבעצם מדבר על זה שכל מחלה היא בעצם, המקום שלה זה קונפליקט רגשי לא פתור, שמתבטא בצורת מחלה, ואני גם מאמינה בזה. הנפש והגוף אחד הם. אני יכולה להגיד על עצמי, שאין, זה 1 ל-1. כשיש לי כאב גרון, זה קורה לפעמים, שלא נותנים לי להתבטא, או שיש איזשהו קושי בעבודה של אגו, זה פשוט, אני מרגישה את זה בשנייה שזה קורה, אני כבר יודעת לזהות את זה, אז זה מאוד מאוד קשור אחד לשני, וכששאלו אותה, מה היא חושבת, למה היא האריכה כל כך הרבה חיים, היא אמרה שהיא מעולם לא התווכחה עם אף אחד, אני מקשיבה, ואני עושה מה שאני רוצה. אני לוקחת הכל. ישר מהשיעור למטה. אני לוקחת הכל בשלווה. אין לי התנגדות. בעצם, מה זה אומר הכל בשלווה? אין לי התנגדות. אני מקבלת את הדברים כפי שהם, גם את השמחות וגם את הצער. משפחה היא הדבר החשוב ביותר בחיים, היכולת להשאיר זיכרונות עם ילדיך ונכדיך. רכוש חומרי לא משנה בסופו של דבר.
אז בגדול, מה משפיע על החוסן של המערכת החיסונית שלנו? אז כמובן תזונה. במשך היום אנחנו מכניסים לגוף שלנו כל מיני מזון, שבעזרתו אנחנו תורמים לאבני בניין של הגוף. אבל בלילה אנחנו ישנים, והשינה היא קריטית, כי בשינה בעצם הגוף מתאושש, בונה את עצמו, מחדש את התאים. אם יש אנשים שלא ישנים טוב, הם צריכים לטפל בזה בדיוק כמו כל דבר אחר, שלא מתנהל טוב בחיים שלהם. זה משהו שהוא קריטי, אתם צריכים להבין את זה. אם את, לדוגמה, בגיל המעבר, לא ישנים טוב בלילה, מתעוררים, את יכול להתעורר המון פעמים, וזה משהו שצריך לפתור. אם אתה לא ישן, אם אתה ישן, אם בסדר, דאגה של ילדים, אחת לי כמה זמן, קורה לכולנו, אין מה לעשות, או כל דבר אחר, אבל אם זה משהו שחוזר על עצמו, אם זה משהו שאתה הרבה זמן לא ישן טוב, זה ישפיע לך על הגוף, בסופו של דבר. ניהול סטרס. מחקרים מראים שבעצם קורטיזול מדכא חסינות. ברגע שהגוף נמצא בסטרס, מופרש חומר שנקרא קורטיזול, והקורטיזול הזה הוא גם כן מדכא את המערכת החיסונית ואת החסינות. ויטמין D, אני מאוד מאמינה בזה. ויטמין D הוא גם כן קריטי, כדי לשמור על המערכת החיסונית. אני באמת מאמינה שאסור לפחד מהשמש, 20 דקות ביום בשעות סבירות. כמובן לא ללכת עם בקיני ולהתאגן על חוף הים, אבל 20 דקות ביום בבוקר, לקבל שמש ישירה, זה מרפא, זה גורם לזה שהוויטמין D קיים בגוף בצורה טבעית. אני לא אדבר היום על כל תוספי תזונה, זה גם כן נושא בפני עצמו, אבל במידה תבדקו את זה. אתם, בבדיקות הרגילות של בדיקות דם, זה לא בדיפולט ויטמין D. אני שיאנית מודיעין בוויטמין D. ככה קופת חולים מכבי, רופאת משפחה שלי יודעה לי, שיאנית מודיעין. כן. כן. אז קרם הגנה מונע ספיגה של ויטמין D? מה? קרם הגנה מונע ספיגה של ויטמין D? כן. כן, נכון, 20 דקות ליום. גם קרם הגנה, עדיף מינרלי, טוב, זה באמת כאילו נושא בפני עצמו, אבל תבדקו את זה, תבדקו שיש לכם מספיק ויטמין D, במידה ואתם נמצאים באורח חיים שלא מאפשר, אז כן לקחת תוסף של ויטמין D, כשלוקחים ויטמין D, צריך לקחת גם משהו שומני כדי שהוא ספק. זה לא כזה פשוט, כאילו, כלומר, צריך לשמור על הכללים, וכל דבר יש כללים, אבל זה אפשרי. אתה לא פיזורה, יש שומנים. מה? הוויטמין שמגיע לא תמיד. אם את קונה ויטמין D שהוא עם משהו שומני, אז כן, אבל אני לדוגמה, לא בטח. נכון, גם אפשר, כן. אבל שוב, הורים עושים פטריות בשמש, ואז הוא יכול אותם. שגם, כאילו שהן סופגות, וזה כאילו מין מעביר. וואלה. תנועה גופנית, טוב, אתם בטח שמעתם איזה, מה זה מלא פעמים, מדליה, ההמרצה של מחזור הלימפה, כל זה שאומר לנו על המערכת החיסונית, וקשרים חברתיים. חנה, כן. בטח זה הרבה. כן. תגידי חנה במילה אחת, קשרים חברתיים. חנה לא יכולה להגיד משהו במילה. לא, זה נכון. היום חקרו, לא היום, המחקרים האחרונים מראים שגם האטה של דמנציה וכל מיני מחלות נבניות, יש השפעה מאוד חזקה על הקטע של קשרים חברתיים,
כי הם יוצרים קשרים חדשים במוח, קשרים חברתיים, כי אנשים לא תמיד צפויים גם, אז כל הזמן זה דורש ערנות, זה דורש תגובה. דרך אגב, אחד הדברים היותר זה ריקוד משותף עם אנשים. זה גם כן, כאילו, גם הקטע של לרקוד יחד עם אנשים, זה גם מה שאת פעם לימדת אותנו, שגם קשרים משמעותיים, קשרים לא משמעותיים, רבים, תספרי דברים בלחת. אחד הדברים שבעצם חקרו קשר בין מצב רוח של אנשים, כאילו תחושה של well-being טוב והכל, מצאו קשר בין אנשים כאלה שנכנסים לשיחות לא חשובות, עם הערכן, עם האנשים בתור, עם כל מיני כאלה, זאת אומרת, מצאו קשר בין אנשים שמטבעם הם נכנסים לכל מיני שיחות, סמונדוק, לבין ה-well-being והיכולת שלהם לחוות רווחה נפשית. זאת אומרת, אז תתחילו לקשקש עם כל משאלות שלכם. את תרגישו זה, אני עושה את זה המון. אוקיי, כל הזמן. אוקיי, אז מה קורה? מה קורה לנו בגוף שגורם לנו למחלות? יש משהו שנקרא רדיקלים חופשיים, אני לא יודעת אם אתם מכירים את הנושא הזה, אבל הוא בעצם אחד הדברים החשובים ביותר בתזונת ספורט, כן? טוב שסליק מדברת על זה. אז רדיקלים חופשיים הם נוצרים בתהליך ייצור האנרגיה בתאים, באופן טבעי הם נוצרים. הבעיה היא, מה קורה? כשהם נוצרים בכמות גדולה יותר, בכמות כזאת שהגוף לא מצליח להתמודד איתה, ואז קורים דברים לא טובים בגוף. זה קורה גם כשמגורמים חיצוניים, עישון, בצורה מאוד ברורה, יודעים על ידי מחקרים להגיד שקרינת שמש מאוד חזקה, זיהום אוויר, עישון, וגם סטרס, מגבירים את הייצור שלהם בגוף, וגם תזונה מתועסת, מטוגנת, שעשירה בסוכר, גם מעלה את כמות הרדיקלים החופשיים. רדיקלים חופשיים, שיש אותם יותר מדי, הם גורמים לנזקים, הם יכולים להזיק למבנים התאיים, ואפילו ליצור שברים ב-DNA, ולגרום לסרטן ולשיבושים אחרים בתפקוד. אנחנו יודעים שרדיקלים חופשיים קשורים לאלצהיימר ומחלות ניווניות אחרות, וגם לתהליכי הזדקנות. מאוד היום טרנדי כל העניין של הלונג'יביטי, ואיך להישאר צעיר, עד גיל, חיים טובה. נכון, עד גיל מבוגר, וזה אחד מהדברים כשמודדים את הגיל הביולוגי לעומת הגיל הפיזי, אחד מהדברים שגורמים להזדקנות, זה גם הרדיקלים חופשיים. אני רוצה להגיד איזה משהו בקשר לספורט, וזו הייתה שיחה שהייתי צריכה לעשות עם שירה הרבה זמן, ולא יצאנו להיפגש. אם אתם עושים ספורט שהוא, למשל שירה שרצה חצי מרתון בים המלח ואחר כך בתל אביב, והיא לא יצאה משפעת, וזה, ואמרתי לה, שירה, אני צריכה לפגש איתה, זה. סטרס של ספורט במרחקים ארוכים גורם לרדיקלים יותר רדיקלים, זה כאילו סוג של חמצון, אם אתה לא לוקח או את התזונה הנכונה או את הוויטמינים, ואתה לא יוצא משפעות. וזה היה לי שיחה, עם הזדמנות עכשיו לדבר איתך על זה, בפורום הזה, שגם בספורט, יפה. לא מצאנו זמן להיפגש. גם בספורט. תחשבו שספורט, כמה, אני כל הזמן אומרת לכם על הגבול הדק בין ספורט עושה טוב וספורט עושה רע, כשאנחנו עושים ספורט בסטרס גבוה, כמו מרוצים כאלה, חייבים גם תזונה וגם אנטי-אוקסידנטים ברמה מוגברת. למשל חיה שרצה מרתון, היה לה רשימה כזו של ויטמינים שרציתי שהיא תיקח, כן? או אנשים שעושים את זה. זה אפרופו זה. כי באמת לא יוצאים משפעות ולא יודעים למה. בזה מדובר. אז עכשיו שרית תעזור לנו כאן. אוקיי, אבל יש חדשות טובות. אפשר את הרדיקלים החופשיים האלה, אפשר להתגבר עליהם. איך עושים את זה? על ידי תזונה שמכילה נוגדי חמצון. ההמלצה היא לצרוך כ-3,500 יחידות של ירקות ופירות שהם נוגדי חמצון. וזה לא כזה קשה. מה זה פסק?
זה נקרא גם כמובן אנטי-אוקסידנטים. כן, נוגדי חמצון זה אנטי-אוקסידנטים. נכון. אז יש פה את הטבלה שחלק מהירקות והפירות עם המדד של האורק ל-100 גרם. אז מה זה אורק? אורק זה מדד לנוגד חמצון, שבעצם אומר כמה נוגדי חמצון יש בכל אחד מהמזונות האלה. אז אני יכולה לשלוח לכם את זה. אבל אני אסביר. זה שעורה. ומה יש, אנחנו לא כל כך אוכלים שעורה כפי שהיא, אבל גריסים. אז נכון, אבל דריסים מקלפים את הקליפה הקיצונית של השעורה, אז זה לא 100, כאילו זה לא תביא את ה-25,500. אז דריסים מי מקשיב לי בה, אם זה שעורה טבעית, הסתדרת, אכלת 100 גרם שעורה, הסתדרתי שבוע. אבל כן, שעורה, קייל, אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל כן, זה דבר טעים. אפשר להוסיף אותו לסלט, הוא לא אמר באמת. פשוט צריך להיערך לדברים האלה. נבטים, אפשר לקנות היום בסופר, ברוקולי, אין דבר כזה שפעם בשבוע לא נעשה בבית ברוקולי. לפחות פעמיים בשבוע אנחנו אוכלים ברוקולי, סלק. בסלט טרי וברוקולי טעים בסלט. נכון, ברוקולי הוא טעים בסלט, גם מבושל, גם חי, אפשר לאכול אותו, גם סלק. תכף אנחנו נראה איך אוכלים אותו. הוא קפוא, הוא מאבד בתהליך הקפאה, הוא מאבד לא, הוא דווקא משמר, וגם הוא הרבה פעמים מגיע ממקומות מחול, ששם לא משתמשים בחומרי הדמרה, ואני בעד. אני בעד. אנחנו אנשים עסוקים, אנחנו צריכים לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים, ואם זה לקנות גם משהו קפוא ולהכין אותו, זה עדיף מאשר לאכול לחם. אז באמת, לקחת שקית של ברוקולי, לשים אותה בתנור עם קצת שמן זית, מלח, פלפל, ויש לך תוספת מאוד מאוד טעימה ומזינה. גם ברוקולי חי, לא צריך לעשות יותר מדי, לקצוץ. אני אישית משתמשת בהמון המון המון במעבד מזון, כדי לקצוץ ירקות. במקום לעשות ג'וליאנים, ולהתחיל לעשות... אז השתמשתי במעבד המזון, ואת כל מה שיש פה, עשיתי לא יודעת מה, 10 דקות. מה? ברוקולי, ואני מרוויחה אותו הרבה פעמים, הוא גם מעבד נכון, לא להרתיח יותר מדי, לא לעשות אותו סמרטוט, אלא להרתיח אותו עד שהוא גם יותר טעים. אבל אפשר לאכול גם ברוקולי טרי. אפשר, טרי. הוא יכול להחזיק. זה נכון. הוא מאוד כבד. צריך כאילו להוציא לו את ה... צריך לתת לו חליקה. אפשר, אבל זה גם דברים שהגוף מתרגל אליהם. יש אנשים שאומרים לי, תקשיבי, אני בקדמיות לא מתערב לזה, זה עושה לי בלגן, זה עושה לי גאוזים, זה עושה לי אחר כך הרגשה לא טובה בגוף, אבל החדשות הטובות הן, זה שאם אתה מתרגל לאט לאט לקטניות, הגוף יכול להסתגל, ולכן צריך לעשות את זה בהדרגה, להתחיל עם אפונה, שהיא הרבה יותר קלה לעיכול, ואחר כך לעבור לעדשים, שהם קצת יותר קשים, אבל לאכול אפילו עדשים שהם חצויות, ואז זה עוד יותר קל, ואחר כך להמשיך עם עוד סוגים של עדשים, ואחר כך להמשיך לשועית וחומוס וכו', אבל קטניות שהוא משהו מאוד מאוד בריא, לא לפחד מזה, גם אם בהתחלה זה עושה לכם טיפה כאב בטן וכו', פשוט לעשות את זה בהדרגה. ולהשרות, כן, כן. להנביט, נכון, להשרות ולהנביט. להנביט, כי מה שעושה את הבעיות בבטן זה פוליסטחרידית, זה כל מיני סוכרים ארוכים,
ולכן שברגע שמנביטים אותם, אז השריה כן. זה כבר מתחיל להציל בעצם הוא צריך להשתמש בסוכרית כדי להתחיל להוציא לשורשים האלה, ואז... כן, אז באמת קטניות, זה באמת הרצאה בפני עצמה, אבל קטניות חייב להשרות. לי יש, רומי היא צמחונית, כבר מגיל 9, והבסיס של החלבון שלה הוא קטניות. היא לא אוכלת טבעול או כל מיני דברים כאלה, לא נכנס לנו בבית, אבל היא גם אוהבת מאוד קטניות, זה מה שהכי אוהבת, זה מבחירה. אבל אם תבואו עליה עכשיו הביתה, אתם תראו איזה 4-5 קערות של קטניות, אני לוקחת את הקטניות, שמה כל אחת בקערה, מכסה במים ללילה, בבוקר שוטפים את זה טוב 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 טוב, כי בעצם זה מוציא גם את החומצה האוקסלית, ואת כל מה שבעצם גורם לאי ספיגה של מינרלים, שזה גם כן קיים בצמחים. כדי להתגונן, יש להם חומצה אוקסלית, כדי שלא יקטפו אותם ולא יאכלו אותם, וזה מזיק לנו, כי זה גורם לנו שאנחנו לא נוכל לספוג מינרלים, ולכן כדי להוריד את החומצה האוקסלית, ושהקטניה תהיה הרבה יותר בריאה לנו, אז צריך להשרות, לשטוף את זה טוב טוב, ומה שאני עושה, אני פשוט לוקחת בעיקר בעדשים אני עושה את זה, כי זה הכי קל, אני לוקחת את העדשים, שמה אותם, אחרי שאני שוטפת, אני שמה את זה במסננת, מעל הקערה, כדי שהמים יוכלו, ופשוט שמה מוגבת. אחרי 8 שעות, אתם פתאום רואים, דברים זזים שם. אז זה נורא מצחיק. זה בעצם, לאט לאט יש נפתותים כאלה קטנים, ובעצם יש לך עדשים מנבטות, מאוד פשוט, לא צריך כלים להנבטה, בלגנים, תשים מגבת, ואז העדשה, יש בתוך העדשה זרע. אם קוראים עדשה שהיא לא חצויה, עדשים ירוקות, שחורות, וגם כתומות. מגבת רטובה? לא, היא לא רטובה. מגבת, בשוק למשל ברעות, ובכל מיני מקומות מוכרים גם כבר עדשים מונבטות. אפשר לקנות עדשים מונבטות. אנחנו צורכים המון קטניות, אז כאילו, זה לא משתלם, זה ממש גם פשוט. שים את זה, ואז מגבת, ואז בעצם יש לך כבר עדשים מונבטות, שזה פי 100 יותר בריא. יש בזה המון אנזימים, המון אנזימים בהנבטה. עדשים מונבטות, מה המשמעות של מונבטות? יוצא נבל. אתה רואה ממש יוצא נבל, אתה חושב וכל הפחממתיות של הפחממה נעלמת, וכל האנזימים של מה שיש לנבל, הערך התזונתי עולה מאוד. את יכולה לחזור אחרי שישרת ושטף, וזה במסננת, את מכסה במגבת, ונותנת לזה לעבוד עוד כמה שעות? כן, לא להשאיר את זה יותר מדי זמן, כי זה יכול להתקלקל. אם זה מסריח, זהו, הלך על... בסדר? 8. עוד 8 שעות? כן. ואז אני אישית פשוט שמה את זה בשקיות, מחלקת את הקערה הזאת לכמה שקיות, ושמה במקפיא, ואז יש לי כל הזמן עדשים ומה יש לכם בהסלה? ומה? תבשילים, להכל. בהכל אנחנו שמים עדשים. ובמולאים, בתבשילים, בסלטים, בהכל. שוקולד, מישועית. שוקולד מישועית שחורה. נכון. וואו, שזה מטורף. מאוד טעים. מה זה? מאוד טעים. גת שוקולד, מישועית שחורה במקום קמח. אסף הוא הכין את זה. וואו. אז רגע, בוא נדבר רגע על דברים שאני ממליצה. תחמניות פגז, זה מאוד פשוט, לשים ביוגורט, קצת תחמניות. דרך אגב, אפרופו הקפואים, שמעתי הרצאה, אני חושבת ששרית גם מגישה, שגם כיוון שלפעמים האופמניות וכל הפירות יער נורא יקרים, הקפוא יש לו תואר תזונתי, ועכשיו אצל הקולה יש לו מקרר קפואים, ואני קונה ממנו את כל הפירות יער המורפאים האלה, ושמה ישר בתוך היוגורט, בתוך כדי זה שאני מסתובבת, זה כבר נמס בתוך היוגורט,
והיום המחקרים היה איזה מחקר של איזה פרופסורית מאוד גדולה שחלתה בסרטן, שאמרה שפירות יער, כמה אנטי-אוקסידנטים ברמה אדירה, דברים שהם בצבע סגול, שחור, בטבע, יש בזה הרבה ברזל, יש בזה הרבה אנטי-אוקסידנטית, וזה גם לא נעים לי להגיד, זה הרבה יותר בזול מהטרי. אוקיי, קודם כל כן, יש בזה גם סוטה בדברים שיש פה, אוקיי? זה יותר מדבר על נוגדי הקמצון, וצריך לצרוף את הדברים האלה גם כן במידה, אבל לדוגמה, קיבי, 100 גרם קיבי, זה כבר 602, אוקיי? וקיבי זה טוב לא רק כנוגד קמצון, זה גם טוב לויטמין C, כן. אבל גם ויטמין C עצמו הוא נוגד קמצון. ויטמין C עצמו. נכון. כמה צריך ביום של... גם בסרט, לא כל הדברים האלה, יש פה, אתם צריכים לזכור את הדברים שאתם אוהבים, ופשוט להכניס את זה לתפריט. אני כאן רוצה רגע לעשות התנה קצת טעימה. אז בעצם, רובנו באזור הזה, ביין יש הרבה אנטי-אוקסידנט. אז זה מה? כן. זה הפרדוקס הצרפתי שהם אוכלים בשר, אבל הם כבר גם בחזרה. נכון. אז אני תלוי לעשות את התחומה בעצם הקולק פטל שחור, וכן בסך טובלת אחד בתוך היוגורט, בתוך כמה שניות כל היוגורט שלי כזה נמס על כל הצבע, וזה נורא יפה. אז אני אשים את זה כאן לשולחן. אז מה זה הקפואים? זה הקפואים, והקולג, יש לו מקרר קפואים. אוקיי, אז בעצם מה שאני רוצה להקטין בו, זה בעצם הפינה של הירקות. אנחנו, אפשר להשתמש בפסה בתור מצה, במקום לקחת לחם, אפשר פשוט, חסה, זה דבר מאוד טוב בעיניי. אני גם חד בעצם, קודם כל, חסה כדי פיסים מים, לספר גם מיליון, אז בעצם, חייבים לוקחים חסה, ושמים בזה קצת מהגזר. זה קורה, יותר כדי לסר. זה בעין זו, אני לא טועה, זה לא שבוע שלי. אני עשיתי לך, אני הרחת ביום שישי, ועשיתי רק סרט עשיתי, זה כל אחד שם לו אני סתם באמת מה שהיה לי בבית, לא, אפשר להוסיף רוב, קל, הרקתי, לך ריטה, ומה שאתם לא עושים, אז בעצם הוספנו פה, רציתי גם בשביל את הדיון, אני מוסיפה גם ירק, אני מוסיפה גם כוסברה, אוקיי? יש בו נאטה בשבילו כוסברה, ואני מוסיפה חלבון טופו, יש פה טופו אפשר, וגם כן עולם ומלואו, מה עשית אותי גם? טופו, ברגע שאתה שם אותו במקפיא, אז הוא מקבל בורות. ברגע שהוא מקבל בורות, אז הוא מאוד מאוד אוהב רוטב. הרוטב הוא מסתכל הרבה יותר טוב. זה יוצא לבחר מהר. ששם אותו כגוש פה שרם? לא חבילה. שם אותו במקפיא. במקפיא. ואז כשאני רוצה להשתמש בזה, אני מוציאה איזה החוצה, פורסת את זה, ואז באמת, כאילו, אני לא עושה שום דבר, פשוט מאוד, חתכתי לקוביות, מלח, סויה, גם כן, סויה טובה, גם סויה, לא לקנות כל סויה, יש סויה שהיא עוברת תהליכים, והורסת את הסויה, את ההנדסה הגנטית שלה, ולא כדאי, סויה של תמרי, היא טובה, אז שמתי סויה, מלח, פלפל, מה עוד שמתי? אבקת שום.
אני רוצה רגע לתת טיפ לאיך לאכול בריא, ולא, כאילו, נכון, אתם מכירות את זה שבתחילת שבוע, או במוצא שאנחנו אומרות, השבוע, זהו, אני מתחילה מחדש, אני אוכלת בריא, אני אוכלת מעט יחסית, אני כאילו עושה פה שינוי. ואז איפשהו מתחיל השבוע, ונגמר היום, ואת אומרת, וואי, עוד פעם נפלתי, לא עבדתי. אז מה שאני מציעה זה פשוט להכין את האוכל מראש, צר לי, אין דרך אחרת. אם אין לך אוכל זמין בריא, את תיפלי לדברים לא בריאים. ולכן להכין כמות של טופו, להכין כמות של חזה עוף, שיהיה לך לכל השבוע, להכין מראש סיר של קינוע, ירקות את חייבת להכין באותו רגע, זה לא יעבוד. סלט וירקות חתוכים באותו רגע. אבל את כל החלבון להכין בתחילת שבוע, שיהיה לך לכל השבוע כבר, כי חלבון הוא גורם לסובה יותר מירקות. אז זה מה שאני אני מסכימה לגמרי. אני בבוקר מכינה עד שהארוחת אוקיי, אז למה אומרים ש80% ממערכת החיסון נמצאת במערכת העיכול? אז קודם כל, מערכת העיכול היא באמת השטח מגע הכי גדול שיש לנו עם העולם החיצון. רוב החיידקים, הוויראליים והכל נכנס דרך מזון ושתייה. ובעצם, מה יש לנו המיקרוביום? בואו נדבר רגע על המיקרוביום שנמצא במעי. במעי יש לנו המון חיידקים טובים. ולכל בן אדם ובן אדם יש כמות אחרת ותרכובת אחרת של חיידקים טובים. אנחנו, ככל שנחשף ליותר ויותר ירקות ופירות ודברים שיש בהם חיידקים טובים, ככה יהיה לכם יותר מגוון של חיידקים טובים שישמרו עליכם. אז מה הם עושים החיידקים הטובים? הם בעצם מתיישבים בדפנות המעי, והם מייצרים סביבה חומצית, שהחיידקים מגיעים, אז זה מגן עלינו ברגע כן. ואז הסביבה החומצית הזאת היא לא נוחה לחיידקים, ואז חיידקים יכולים לצאת מהגוף, מבלי שהם באמת נכנסו לנו לכל המערכת, אלא יוצאים ביציאות. החיידקים הטובים האלה הם גם משוחחים עם תאי מערכת החיסון ומאמנים אותם. הם עוזרים להפעיל המון אנזימים, שהם מייצרים נוגדנים שמגנים עלינו ומפעילים תאים מבסטים. החיידקים הטובים מסייעים גם בהתפתחות במבנה תקין של דופן המעי, שזה גם כן מונע חדירה של רעלנים. רעלנים קיימים, וזה משהו שאנחנו חשופים לו, אם זה מכל הקרינה של הפלאפונים, והמסכים, ודגים כספית, כל מיני, הרעלנים קיימים בהמון מקומות, וזה גם כן משהו שחשוב שיהיה לנו משהו שמונע מהם להיכנס לגוף. הם גם מסייעים בביסות דלקות, הם מסיימים במניעת הפעלת יתר של מערכת החיסון. ברגע שמערכת החיסון פועלת יותר מדי, אז זה גם כן לא בריא לנו. אז הם בעצם מאזנים את התגובה החיסונית ומונעים מחלות דלקתיות. תחשבו כמה מחלות האוטואימוניות שבעצם הגוף תוקף את עצמו. כן. וגם דרך אגב צליאק, מה שקורה בצליאק, אז דופן המעי אצל צליאקים הרבה פעמים הוא חלק. לכן הם צריכים תזונה מיוחדת, וברגע שמורידים את הגלוטן, אז יש אפשרות לחיידקים להתחבר וזה, כי אחרת חלק מהבעיה זה באופן מעי שהוא לא... נכון, לגמרי. אז באמת אני מאוד מאמינה בכל העניין של החיידקים הטובים,
אני מאוד מאמינה בזה שאתה צריך לייצר לעצמך בבטן, במעי, תרכובת של חיידקים טובים. יש לזה ממש בדיקות, כלומר, אתה יכול אפילו, למי שצריך, אתה יכול לשלוח את הצועה שלך לאיזה מעבדה, אני חושבת שזה באמזון אפילו, והיא אומרת לך איזה חיידקים טובים יש לך, איזה אין לך, מה אתה צריך להוסיף, זה ממש כאילו, כן, נכון. וזה משהו שכדאי לשים לב אליו. אני מסבירה את זה לכל מי שאצלי בתוכנית, זה שכאילו יש לנו מושבה שחיה בבטן, נכון? היא קוראת לזה מושבת הארנבים. וכל ערב אני מאכילה אותה. אין ערב שאני לא דואגת להאכיל אותה. כדי שיהיה לי את אנחנו הרבה חושבים על המייקרוביוטיקה, כן? אנחנו לוקחים כדורים ולוקחים בעצם יוגורטים וכל זה, אבל בעצם המושבה הזאת יותר חשוב להכיל אותה כדי שהיא תיצור את המייקרוביוטיקה, ואנחנו חושבים כל הזמן איך להוסיף על ידי דברים מבחוץ. ואני כל הזמן חושבת, אני לא מאכילה את עצמי, אני מאכילה את המושבה שלי. ואז זה מתבואי, המושבה שלי לא אכלה הערב. מה אני אוכל? ואז אני מכינה לי את הכרוב ואת כל הדברים שאני יודעת שהמושבה שלי צריכה לאכול. ואני חושבת על זה ככה, אני מאכילה את מי שחי בתוכי. וזה לגמרי, זה עוזר לי לא לעבור יום, בלי לאכול את המזון שמזין את המושבה שלי. זה טיפ שלי. אז באמת איך אנחנו מגדילים את החיידקים הטובים בצורה טבעית, לא בצורת תוסף תזונה, שזה גם כן אפשרי, אבל איך אנחנו עושים את זה בצורה טבעית? אז קודם כל העניין של פרביוטיקה. פרביוטיקה זה בעצם, אנחנו רוצים להגדיל את הכמות של החיידקים, ואם אנחנו נותנים להם מזון שמגדיל אותה, אז זה בעצם הפרביוטיקה. יש את זה בכל מה שקשור לשום, בצל, פרישר, תישוק, בננות, שיבולת שועל, קטניות, יש בזה הרבה פרביוטיקה. ויש פרוביוטיקה, שזה ממש החיידקים. ואת זה אפשר לעשות על ידי התססה. אז אני עשיתי אז בזמנו איזשהו סדנת של להכין כרוב מוצס, אז זה משהו שיש פה. כרוב מוצס זה בעצם, אנחנו עושים גם תהליך, אני בתרצה. כן. אנחנו עושים תהליך שבו אנחנו שמים את הירק עם אחוז, בדרך כלל זה 2.5% מהמשקל של הירק של מלח טבעי במים, ואז בעצם לאחר שבועיים 3 כבר יש גדלים חיידקים פרוביוטיים בתוך הצנצנת הזאת, ובעצם כשאתה אוכל את הכרוב ואת המים שלו, אם אתה גם אוכל את המים שלו, יש לך שם כמות מאוד מאוד יפה של חיידקים פרוביוטיים. קימצ'י. זה נכון? קימצ'י זה כרוב מוצס, אבל עם קצת יותר תבלינים. יש בו יותר תבלינים, ג'ינג'ר, אני חושבת שגם יש בו סוכר. אתם מוזמנים, תכף נעשה עוד סשן של טעימות, אבל תכף תטעמו מהכרוב המוצס. השכן הרומני שלי לימד אותי שאת הכרוב המוצס הוא פשוט מוציא, הוא אוכל כל יום את כרוב מוצס, אצלו, הם עושים את זה תמיד, זה כאילו חלק מהזה שלהם, פשוט להוציא את הכרוב, הוא שם על זה פפריקה וטיפה שמן זית. ככה צלחת כרוב מוצס, זה מאוד טעים. גם לאיראנים יש בשגרה, כן. סבתא שלי, אצל סבתא שלי הייתה קבוע קערה של כרוב מוחמץ עם גז, זה היה קבוע על השולחן. מעולה. מה זה מוצס? זה דבר. אז אני ממליצה, אני מאוד ממליצה. צריך שבועיים, נכון? מה? עד שיש את כל החיידקים, כן, לפחות, כן. זה לא חומץ. אסור חומץ.
זה רק מים ומלח. רק מים ומלח. כן, בלי חומץ, כי חומץ זה לא מאפשר לחיידקים לחיות. לימון אין בעיה. אפשר להתסיס המון המון דברים. אנחנו מתסיסים גם מלפפונים, אותו דבר, מלפפון חמוץ. כשאתה עושה אותו לבד עם מלח, זה מוצס, ויש שם המון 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 חיידקים טובים. לימון כבוש, יש פה גם כן ממרח של לימון כבוש, אבל לימון כבוש גם כן עם מלח, אותו דבר, כאילו, ואפשר להתסיס המון המון דברים. אפשר להתסיס, אסף התסיס שום עם דבש. כן, כן, התהליך של ההתססה, אפשר לעשות אותו עם המון ירקות, אפשר לעשות את זה עם עגבניות, אפשר לעשות את זה עם לפת, וקולורבי, וכל מיני דברים. אני מציעה לעשות כמה, זה באמת 2 דקות עבודה, זה שוב, יש לחסוך אחוז, יש נוסחה מסוימת. 2.5% מהמשקל של הירק, מלח. אם עושים את זה בצורה הכי, בכף מלח יש בערך 10 גרם מלח, בכף יש 10 גרם מלח, אז תעשו חישוב, על כל קילו אתם צריכים 25, 2.5 כפות. אוקיי, אז דיברנו, יש גם במיסו, שזה רוטב כזה, אומאמי, אם אתם מכירים, שאפשר לקנות, ולחם מחמצת שעושים אותו על בסיס של המחמצת, שיש בו גם כן פרוביוטיקה. יש את הטמפה, שזה בעצם טופו מוצס, אבל כזה גם בכל, נכון? אין בכל מקום. אין את זה בכל סופר, אבל יש פה בשילה. מה, טופו מוצס? כן, בחנות טבע, חמודה הזאת, שם למטה. במע"ר, כן. בדבן, ניצת בדבן. כן, בטוח שיש גם ניצת בדבן, אני תמיד קונה שם. שוקרות זה דבר כל כך, אף פעם לא יודעת, חשבתי על זה, בצרפת, בכל מקום אנשים שוקרות. גיוון והדרגתיות, מה שדיברנו, 1, גיוון, לאכול אוכל מגוון, מכל מיני סוגים של צבעים, מכל מיני סוגים של משפחות, לאכול המון המון ירוקים, כולנו כמו רולס פה לפני גיל המעבר, אחרי גיל המעבר, תוך כדי גיל המעבר, אנחנו צריכים, כל העניין של הפחמימתיות, החוצה, וכל מה שקשור ליותר ירקות וחלבונים, עושה לנו יותר טוב, אין מה לעשות, אנחנו פחות, החילוף חומרים שלנו הופך להיות הרבה יותר איטי, אנחנו משמינות הרבה יותר מהר, השומן הבטני, כל השיט הזה, אין מה לעשות, צריך לעשות שינוי תזונתי, אתה לא יכול לאכול כמו שאכלת עד היום. אין מה לעשות, צריך לעשות את השינוי הזה גם עם עונה. רציתי לשאול אותך כמהנדסת מזון, לגבי, נכון שאני קונה יוגורט, יש כל כך הרבה סוגים, אבל להרבה ביניהם. בעצם התהליך של היוגורט, זה מאוד דומה, כאילו, זה פשוט תלוי איזה סוג של חיידקים שמים, כי לוקחים חלב, בכל מקרה, נגיד כשרוצים לעשות מוצרי חלב מוצסים, ושמים חיידקים שנגיד מתאימים עד 30 מעלות, ואז זה יוצא לבן, כאילו הם יוצרים ב-pH מסוים, אז גם הם פחות חמוצים, מה שקורה שהם לוקחים את הסוכר של החלב, את הלקטוז, לכן קוראים להם חיידקים לקטיים, הם משתמשים בו, הם מורידים את ה-pH דרך זה שהם מפרישים בעצם CO2 וחומצה לקטית, ומורידים את הסוכר. מה לבנות? עכשיו, יוגורט, וריאפל ב-42 מעלות עושים, מה שחשוב, כאילו, בדרך כלל במעדנים ובכל הדברים האלה, בעצם אנחנו מעבירים מסתור את המוצר, ואז אין את החיידקים החיים. כאילו, ביוגורט יש חיידקים חיים, יוגורט נחשב למוצר מאוד בריא, יש בו חיידקים חיים. כן. ואם אתה מופיעני, זה אומר שלא היו חיידקים אחרים שהתחרו בהם וקלקלו אותו, כי הקלקול הרבה פעמים במוצר מפוסטר, זה עניין של תחרות של מה שיש שם על המצע. אז אם אתה מופיעני, סימן שהוא... אבל יש כל מיני סוגים שאני מסתכלת, כל מיני חיידקים פרוביוטיים אחרים בכל ביילו, בזה, באקטיביה, יש סוגים שונים של חיידקים, מה שקורה שחיידקים גדלים
כפונקציה של המצב וכפונקציה של הטמפרטורה. אז זה מאוד תלוי, כדי לתת לו איזשהו יתרון בתחרות, כן. אז בעצם שמים את התנאים של מה שאנחנו רוצים שיגדל. אם אנחנו נגיד רוצים לעשות יוגורט, אז אנחנו נשים טמפרטורה של 42 מעלות, ונשים סוג מסוים של חיידקים בצילוס מסוים, וזה כאילו, ואז אלה החיידקים שיגדלו, כי אנחנו ניתן להם העדפה. אבל אני מנסה לקנות כל מיני יוגורט, אני קונה אקטיבי, אני קונה ביו, אני יודעת, אני רואה שכתוב על כל אחד מהם קצת חיידקים שונים, ואני מערבבת בין כל היוגורטים האלה לא מפוסטרים הכל? לא, עדיין כתוב איזה חיידקים יש, בדרך כלל לא, בדרך כלל חיידקים חיים, לא, באמת יש ביוגורט חיידקים. יוגורט חיידקים, יוגורט זה דבר הם יותר ארוכים למשל מלבל, בגלל החום והתנאים, ה-pH עובד ל-3.6 נגיד. כמעט חודש יכול להשיג לה במקרר. הרבה יותר חמוץ, אז יש פחות חיידקים שמשתגעים להתחיל להיכנס למערכת הזאת. לכן הוא מחזיק יותר זמן. והרבה פעמים אם קונים יוגורט, נגיד בתחילת הייצור שלו, ומשאירים אותו במקרר, הוא יהיה יותר חמוץ, כי התהליך ממשיך, כל עוד החיידקים האלה חיים, אז התהליך ממשיך, המקרר הוא מאט את התהליך, לכן בדרך כלל כשמכניסים למקרר, עוצרים את התהליך, אבל בכל אופן יוגורט זה מאוד בריא, וגם יש בו פחות סוכר, גם אנשים שיש להם רגישות ללקטוז, יש להם פחות בעיה עם יוגורט, בגלל שהחיידקים משתמשים בסוכר. כן, כל מי שיש בעיה ללקטוז. אז למשל, היום אנזימים, אז משתמשים באנזימים שבעצם, הרבה פעמים אנחנו מרגישים את המתיקות, בחלב שהוא ללא לקטוז, אז אנחנו מרגישים את המתיקות הרבה פעמים, כי שמים שם אנזים שמפרק את הסוכר, ואז אנחנו נדעים את המתיקות, ואז בעצם האנזים עושה מה שהקיבה אמורה לעשות, וכבר אין לה הרבה פעמים, ככל שמתבגרים יש פחות את האנזים הזה. דומה לכוח. כן, ואז יש נפיחות, כן. כבן אדם קצלן מתאים לי להיות יועד. טוב, ויטמין D דיברנו עליו, הוא בעצם מפחית תהליכים דלקתיים, והוא בעצם מפעיל את התאי T, שזה בעצם התאים שאחראים במערכת החיסונית על לבלוע את החיידקים, וגם על העניין של המערכת הזיכרון, ולכן ויטמין D הוא ממש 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 חשוב. לא לוותר, אם אתם רואים שהוויטמין D שלכם נמוך, מיד לטפל בזה. הוא גם קשור מאוד לכל מה שקשור לירידה בציפות עצם, ולספיגה של סידה. גם למצב רוח, לא? וגם למצב רוח, כן, לגמרי. זה יותר ויטמין C, אבל כאילו גם ויטמין D. הוא גם קשור ליצירת כולסטרול. ויטמין D? כן, כן. הוא שומני, הוא ויטמין שבקולסטרול הוא גם שומני. כי ברגע שהגרעין שמש פוגעים בעור, ובעצם נוצר ויטמין D, אז הוא מייצר את כל התהליך, הוא בעצם מתניע את התהליך של יצירת כולסטרול ומגיע למערכת, כי למעשה הכולסטרול זה הטוב והרע, זה משהו שאנחנו מייצרים, זה לא... כן. ויטמין C, זה גם כן ויטמין שמאוד חשוב שיהיה לנו בגוף. יש אנשים שמאוד מאוד רגישים, שהם ישר חוטפים התקררות, ישר חוטפים שבת, ישר המערכת של כל המערכת הנשימה היא מאוד מאוד חלשה אצלהם, וויטמין C זה משהו שהוא מאוד עוזר כדי למנוע מחלות כאלה אצל אנשים. אני תמיד מייעצת לאכול קיבי אחד ביום, עוד לפני שתתחיל החורף, ולנסות להגיע למצב שאתה אוכל מזונות שיש בהם ויטמין C. הוא גם חיוני לייצור קולגן. קולגן זה מה שיש לנו בעור, והעור זה משהו שהוא בעצם אחד ממחסומי הגוף,
למערכת החיסונית וליופי של העור. אז חשוב לאכול ויטמין C, הוא קיים ברמה גבוהה גם בקיבי, גם בגמבה, גם בפירות הדר, אז כדאי לשים על זה. ירקות ופירות, אני חושבת שדי דיברנו על זה, אבל סתם דוגמה למה יש בכל אחד מהם שהוא טוב לנו, אבל באמת שאם נסתכל על כל ירק ופרי, יש רשימה של דברים שהם טובים. פלפל אדום, מקור לויטמין C, שום, הוא מכיל ליצין, שזה כמו אנטיביוטיקה של הטבע, פירות יער, יש בהם חומר שמגן מפני דלקת, ג'ינג'ר יותר מסייע למערכת העיכול. אגוזים וזרעים, אז אם ניקח, לקחתי 4 דוגמאות של דברים, כמובן שאגוזים וזרעים, איך אוכלים אותם? לא כלואים. לא כלואים. יפה. לא כלואים, כי ברגע שאתה קולה אותם, וגם לא אז הרבה. איבדת. זה גם יכול כן. מעט, כמשומני. נכון. יש כאלה שגם משאירים אותם במים, ואז אוכלים אותם, ואז זה עוד יותר בריא. אז קשיו זה מושרה במים מעולה, משפר אותך. נכון. אפשר גם להכין ממרח מקשיו, זה מאוד טעים. אז בעצם בקשיו יש הרבה אבץ וברזל, שזה עוזר לנו לייצור תאי דם לבנים. אגוזי ברזיל, יש בזה סלניום, שזה בעצם מפעיל אנזימים שמנטרלים רעלים. אגוזי מלך, יש בזה הרבה אומגה 3. יודעים איפה מגיעים אגוזי ברזיל? לא מברזיל. לא מגיעים. מבוליביה. אני שחוקרת מאיפה מגיע כל דבר. אומגה 3 מפחיד דלקתיות ושיפור מצב רוח, וכל מה שקשור לזיכרון. גרעיני דלעת, יש בזה אבץ, שבעצם אבץ זה חומר שעוזר לחיזוק התגובה החיסונית המיידית. גרעיני דלעת גם טובים גם לשיער וגם לציפורניים. מאיפה מגיע צף? יש בזה, איפה מגיע צף? ניסין, זה פרי, גם בדרום אמריקה הוא גדל. מה שאצלי בארץ מגיע. אבל הם גדלים בפרי מדהים, אותה שם. כן, עשיתי שטף לגיל המעבר, באופן כללי. והמעבר מפחמימות כן. למעבר שלא עובר. כן. איזון הורמונלי, הרי מה שקורה בגיל המעבר, שפתאום יש ירידה דרסטית של האסטרוגן, ואז זה משגע לנו את כל הגוף והמוח, ואת כל המצב, כאילו זה מאוד מאוד, כמה שהורמונים הם משפיעים עלינו. אז יש תזונה שיש בה פיטואסטרוגנים, יש מזונות כמו טופו, שהוא פיטואסטרוגן. ביום שאני אוכלת טופו, כשהיו לי, נגיד, גלי חום, לא היו לי גלי חום שאכלתי טופו. זה פשוט היה מאוד ברור. כאילו, כי הפיטואסטרוגנים הוא מדמה אסטרוגן, ואז הגוף לא חושב שיש לו חוסר. גם זרעי פשטן, בריאות העצם, יש ירידה גם כן של הסידן, מתחיל מגיל המעבר, או לפני גיל המעבר, אבל נורא חשוב לשמור על תזונה שיש בסידן, לבדוק צפיפות עצם, זה הרבה פעמים מתחיל הרבה לפני גיל 60, אז תשימו לב לזה ותבדקו. אם לוקחים סידן, אז צריך גם לקחת מגנזיום וויטמין D, אז צריך לקחת את זה בחשבון. אומגה 3, לתמוך בבריאות הלב ובשיפור מצב רוח, וניהול משקל, להעדיף פחמימות מורכבות בחלבון איכותי, לשמירה על המטאבוליזם, וגם, אם כבר אוכלים פחמימות, אז להתחיל בחלבון ובשומן לפני, ואז כשאתה אוכל את הפחמימות, אז הספיגה שלהם זה יותר איטית. אחרי שאתה אוכל פחמימות, תלך, תעשה ספורט, ואז גם כן, כל הקפיצות של הסוכר,
אנחנו רוצים להימנע מהם. ואם אתה אחרי האוכל הולך, אז זה גם כן מוריד את הקפיצה של הסוכר. אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות. ניקוי, זה כן מומלץ בעיניי לעשות ניקוי אחת לשנה, במיוחד בתקופה הזאת, אחרי פסח, אביב, קצת לעשות ריסטארט, קצת לנקות רעלים, קצת לנקות את הגוף, קצת לחדש לעודד את הכבד ולהמריץ את הלימפה, להימנע בצורה מאוד ברורה מסוכר מעובד, ממש לעשות קאט לכמה ימים, להימנע מסוכר ומרעלנים, לשתות הרבה, לא לאכול בלילה, זה כן משהו שכדאי לעשות, ואנחנו נוכל לעשות את זה כנראה ביחד. וזהו, וזה סתם, תפריט לדוגמה של יום, איך יום נראה אם אתה אוכל ממש ממש בריא, אתה פותח את הבוקר עם יוגורט, עם פירות יער וזירי פשטן, שזה הפרוביוטיקה ונוגדי חמצון, אתה ממשיך לביניים קיבי או איזשהו פרי הדר עם 2 אגוזי ברזיל, בצהריים תבשיל עדשים, ברוקולי מעודה וסלט עם שום קצת, שיש בזה אבץ, ליצין וניקוי כבד. ב4 אפשר לקחת חופן של אגוזי מלח וגרעיני דלעת, אפשר גם להוסיף איזשהו חלבון, איזשהו יוגורט או 2 כפות קוטג'. ובערב אנחנו עושים בבית גם לחם קוסמת ירוקה, אפשר את הקרקרים האלה שתכף תטעמו, ביצה, אבוקדו, ירקות גושים, ואני אקח לכם פרוביוטיקה לחיזוק המיקרוביום. אבל יש פה מספיק חלבון. בתבשיל העדשים יש הרבה חלבון, ביוגורט יש חלבון, בביצה, בקוסמת יש חלבון, דגן יש ביוגורט, באגוזיות, יש אפשר להוסיף צ'יה, יש גם בצ'יה, גם בטופו יש הרבה סידן. זה רק יום אחד, כן, אנחנו בשאיפה שלא לאכול כל יום אותו דבר, אבל זה רק את הדוגמה של הארוחה המאוזנת. זה קצת טבעוני, לא? זה ממש כאילו היה, זה צריכה בכלל יום טבעוני. כן, זה יותר היה, שוב, יום קודם כל שמתי ביצה, כן, אבל זה משהו שמתאים גם לניקוי. זה דוגמה לתפריט לניקוי. שכמה ימים עושים אותו? נגיד, אפשר 5 ימים, אפשר גם 10 ימים, אבל כאילו, גם 5 ימים סבבה. יש לנו מספיק. זהו, אז אני מזמינה אתכם גם לטעום מהכרוב המוצס, מהקרקרים שהם ללא קמח, כלומר, יש בהם קמח טף, שזה קמח מאוד מאוד בריא, שיש בו סידן, ויש פה המון המון סוגים של גרעינים, כולל פשטן וכולל כל מיני דברים אחרים. ופה יש גם הסבכה כזאת, זה בעצם עדשים אדומות, שקישלתי במים, מעל שמתי טחינה, לימון, קצת מלח, יש פה קצת שום קונפי, ולימון כבוש. לסיום הבודקאסט שלנו הערב, אני רוצה להודות לשרית פלד, בחילות כפיים. תודה רבה שהזנתם בפודקאסט דליה, מבית הסטודיו של דליה, נתראה במפגש המרתק הבא.